אולי את שוב רוצה להצטרף לזכת או מועדון לאנשים עם בעיות או לנשים מוכות גורל לקחת ערב פסטורלי להתחלק בחוויות לחיות איזה נושא הבנה לי להיות או לא להיות אורלי לחיות או לא לחיות אולי את שוב רוצה לקחת את שכל כך רצית לתת אולי הם לעזור ביחד והביטוי הזה לנסח נשמע כמו קשקוש בתחת שמעבר מטרף לפסו ולא מוסיף באמת עשי לי את המוות אני הרי בחור תפי אותי באהבה וגם סיניים בעלך עשי לי את המוות לא נוגעת, אומרת, לא אומרת כמו הציפור הנדירה, את נודדת לבנה אבל אני חוזרת את לא צפויה, את אוף מוזר את כאן שחם, את שם שקר נראית לי מתוק לך, אתה אמר אולי את שוב רוצה לקחת את שכל כך רצית לתת אולי מילה הזאת ביחד והביטוי הזה לנצח נשמע כמו קשקוש בתחת שמעבר מטרף לפצע ולא עושים באמת עשי לי את המוות אני הרי מחור תפי אותי באהבה וגם סיניים בעלה להצטרף לאיזה קאט או מועדון לאנשים עם בעיות או לאנשים מוכות גורל!